קהל קדוש, הרבה שואלים מה שלום הרב קוק. הוא עוד הפעם היום, יום חמישי, הוא בא לבית חולים בגלל איסורים נוראים. נוראים, הוא חודש לא יושן. אין לו שינה יותר מרבע שעה ברצף. הוא שבר את מפרק הירך. יש לו עוד איזה בעיה, פיסורה קשה מאוד. חוץ ממה שהוא סובל על הרגליים ועל המעיים ועל הלב. הוא סובל המון המון איסורים. והוא רוצה להגיד לכולם, מי שמרחם עליי, תפסיקו עם החילולי שבת, עם המכוניות, עם הטיילת, עם השטויות. תהיו יהודים נורמליים. לא רק כתוב יהודי, תהיו יהודים. השבת זה המקור של הברכה. הוא מרגיש שהוא סופג את האיסורים של כל טבריה, אולי גם יותר, אני כבר לא יודע. אתמול הוא אמר כל טבריה אני סופג. הוא מבקש כבר, קשה לו, תרחמו עליו, לא לעשות התרסות על השבת, לשמור אותה. כי יש שמירה שבת, אל ישמרני, ושיהיה לרב רפואה שלמה. תודה רבה, תומר. אני אומר תודה רבה, אני כל אלה וכל מי שישמור. שבת, וודאי שהשם ירומם אותו, ואני אשיר תודה לו, מלבד מקורות, ואני ישראל אשיר תודה לו. לכן בוא נראה אותו. שמור שבת, בוא נראה אותך מבטא את הקשר שלך עם היהודים, החברים שלך. אמן ואמן. אמן.